כאן אריה טוקר מחברת סקסס, מה שלומכם? אני פוגש מהבוקר בעלי עסקים שכשאני שואל אותם, זה משהו שהיה חשוב לי להגיד, שאני שואל אותם מאיפה מגיעים הלקוחות שלך או איך אתה יודע שמאמצי השיווק שלך, הכסף שאתה מוציא, האם הוא שווה לך או לא, קשה להם לענות על זה. על ידי שאלה של הלקוחות, תגיד לי מי יפנה אותך אלינו, תגיד לי איך שמעת עלינו, ייתן לנו המון המון מידע לגבי הוצאות השיווק בעסק. זאת אומרת, אני לא יודע אם זה בסדר או טוב, אם הוצאתי 2,000 שקל בפייסבוק או לא, אם אני לא יודע כמה לקוחות הגיעו משם, או כמה כסף נכנס לי כתוצאה מזה שעשיתי את הפרסום. אנחנו חייבים לעקוב על ידי סטטיסטיקות לגבי כל ערוץ שיווקי או פרסומי שאנחנו מבצעים, כדי לדעת האם עשינו עבודה טובה או לא עשינו עבודה טובה, או האם שווה לנו להשקיע באפיק הזה או לא שווה לנו להשקיע באפיק הזה. אז חברים, תתחילו לנהל ותתחילו לספור את מאמצי השיווק שלכם, כי אם לא, אתם פשוט זורקים כסף על הרצפה, וחבל, פשוט חבל. שיהיה לכם המשך יום מדהים, אוהב אתכם, ביי ביי.